אוקיי, אז מה קורה אנשים? כאן שי, בסרטון חדש. היום בסרטון אני, תקשיבו, לא צילמתי את הסרטון הזה, וזה פשוט יצא מטורף. אני 12 קילים, ובסדר, לפחות את הקטע הזה יהיה מצולם. אומייגאד, מה זה? ניסוי צלופי. היי, בן אדם בא אליך! בן, תפנה, תן לי להרוג אותו. אין לו חיים, מת. אני לוקח את הגרנייד. אני עם הגרנייד. יש לך יריות? לא. ל-RPG אין לך יריות? אין לך יריות ל-RPG, השקעה? יש לי שלוש. אז תביא. יש לי רק שתיים. כמה יש לי עכשיו? שלוש. הם בנו שם איזה... יאללה, רק עוד שלוש איש, אני חייב להגיע ל-15 קילים. אני פורץ. מת? אנחנו מנצחים. בום! טוב, אז זה הסרטון היום, חברים. אם אהבתם, אל תשכחו את לייק וסאב, לפי את כפתור הפעמון. ככה תעדכנו כל פעם שיש סרטון חדש. תירשמו גם לערוץ שקוראים לו... הלו, בן? כן, זה מי ששיחק איתי. וואו, 16 קילים. טוב, נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.